ואני מתכבד עכשיו להזמין את חברי וידידי דן אלון, דן, שהוא, כמו שאמרתי, דמות מרכזית בחברה נת הטבע, הוא מנהל את מרכז הצפרות הישראלי, והוא גם חבר הנהלת קרן הדוכיפת, הקרן שמממנת את הפעילות של הצפרות ושל צבא הגנה לטבע. לצערי, משה ענאי, התורם המרכזי, הוא בחוץ לארץ, אבל הוא ורחל אשתו הם אנשים שבאמת עזרו לנו להרים את כל העניין הזה. ג'ומס לא היה יכול לבוא, וגם המנכ״ל, ולכן דן ידבר בשם מרכז הצפרות, בשם קרן הדוכיפת ובשם החברה נת הטבע. בינתיים כבר הצטרפה אלינו יעל דיין, אני הסברתי שהסיסאית מדופלמת, לא רק היא, אלא גם הנכדים שלה, אז יופי שאת איתנו. אני יודע שלא היה אירוע אחד של סיסים שיעל לא הגיע. אז הנה יעל, הסיסים הגיעו גם לכבודך. ערב טוב לכולם. חשבתי על זה קודם בדרך, שאחד מהדברים היפים אצל הסיסים זה שלפני כמה מאות שנים, במהלך האבולוציה שלהם, הסיסים בעצם בחרו בנו, בני האדם, כבית הגידול שלהם. אני חושב שסיסי חומות לא מקננים בכלל היום מחוץ לערים. כל אתרי הכינון של סיס החומות, אותו סיס שאנחנו חוגגים היום כאן את התיבות החדשות שלו, נמצאים בתוך ערים. והיום אנחנו נמצאים בתהליך שבו הבנייה שלנו משתנה, הערים שלנו משתנות, ולכן הסיסים הם הראשונים שסובלים מכך, וסביר מאוד להניח שאת המהלך האבולוציוני הזה, אם אנחנו לא נעזור להם, הם כנראה לא יוכלו לצלוח. ולכן מאמץ כזה כמו הקמת תיבות הכינון לסיסים כאן הוא מהלך מאוד מאוד חשוב, וחשוב שעוד גופים רבים אחרים יתגייסו כדי להקים תיבות כינון כאלה, כי אנחנו יודעים שמזון עדיין יש לסיסים, ולאן לנדוד בחורף יש להם, ולשמחתם הם בעלי כנף שמבלים את רוב זמנם באוויר, ולכן הפיתוח שאנחנו עושים בעיקר על הקרקע פוגע בהם פחות, אבל מקומות כינון הולכים ומתמעטים, ולכן זה המקום שבו אנחנו יכולים לעשות את המאמץ ולתמוך בסיסים, וזה מאוד מאוד חשוב. הדבר הבא שאנחנו צריכים לעשות, ואנחנו נתחיל לעשות את זה בשבועות הקרובים, זה לוודא שהסיסים לא רק נבנים להם מבנים יפים, אלא גם הם משתמשים בהם. אנחנו נעשה עבודה של ניטור של כל התיבות שהוקמו בשנים האחרונות בתל אביב ובמקומות אחרים, ונוודא שאכן הסיסים משתמשים בהם, ואם הם לא משתמשים מספיק, אז נצטרך להסיק מסקנות. אולי אנחנו לא בונים את התיבות מספיק טוב, אולי אנחנו לא עושים מספיק מאמצים כדי להביא אותם, וזה בעצם הפעולה הבאה שלנו. כלומר, לא מספיק לשים את התיבות, צריך גם לתחזק אותם. כל מי שעוסק בפיתוח ובעבודה אחרת יודע שזה בסדר להקים, אבל אחר כך צריך גם לתחזק. אני בטוח שגם בחברת חשמל יודעים את זה, ובצבא בוודאי יודעים את זה, וזה מאוד מאוד חשוב. אז אני מודה לכולכם שבאתם. אני נמצא כאן, כמו שיוסי אמר, גם בשם קרן דוכיפת, שבאמת בשנים האחרונות זו הקרן שאני חושב עושה הכי הרבה לטובת שימור ציפורים בישראל, ביחד עם החברה להגנת הטבע שעושה כל כך הרבה שנים. אני מייצג גם את קושה פקמן, מנכ"ל החברה להגנת הטבע, שלצערי לא יכול היה להגיע, אז הוא מוסר לכולכם את אהבתו, ואני מאחל לכולכם ערב נעים. תודה.